שלום לכם, ערב טוב. אני שמחה שהצטרפתם אליי לשעה של אקטואליה קצת אחרת. מיד נדון בענייני הריבונות בקרב המתיישבים. יש חשש, האם מדובר פה בהזדמנות היסטורית או שמדובר בסכנה להתיישבות? נדבר על זה בהמשך, גם עם ראש עיריית אריאל וגם עם הפרשנים שלנו. נדבר גם על שבועות, איך מתכוננים בחסידות גור, בעוד בכל הארץ חוזרים לשגרה. בחסידות גור ממשיכים להתנהג כמו חיילים עם הקורונה. יש לנו תמונות מאוד מעניינות בהקשר הזה. נהיה עם פיני בדש, ראש מועצת עומר, אחרי שהותקף בידי בדואי, כאשר הוא העיר לו על מקום חנייה. זאת לא פעם ראשונה שהבריונות הזאת מתקיימת והוא יהיה איתנו בהמשך. יש לנו עוד כמה וכמה נושאים, נעסוק גם בשבועות בהיבט הרוחני יותר. אבל אנחנו פותחים עם מה שקורה בענייני הריבונות, ואיתנו יפעת אריאלי, כתבת ההתיישבות שלנו באריאל, שלום לך. איתנו? לא. וראש עיריית אריאל, אליה שבירו, שלום. ערב טוב, שרה, ערב טוב לצופים. ערב טוב. טוב, אז הרבה זמן דיברו על כך ורצו שתהיה ריבונות, ועכשיו כשזה מגיע זה נראה מפחיד, כי יכול להיות שבצד ההזדמנות הזאת יש גם סיכון מאוד גדול של הקמת מדינה פלסטינית בתוך יהודה ושומרון. מה העמדה שלך? קודם כל אני מעדיף לבוא ולומר החלת החוק הישראלי על היישובים היהודים ביהודה ושומרון. ריבונות זה, החלת ריבונות זה להכיל משהו על מקום שהוא לא שלך. יהודה ושומרון זה שלנו, זאת ארץ אבותינו, ולכן לא צריכים להכיל פה ריבונות, אלא להכיל רק את החוק הישראלי על היישובים היהודים ביהודה ושומרון. אוקיי, הסמנטיקה היא חשובה, היא בעיקר חשובה דיפלומטית, כדי לא להגיד ריבונות וכן להגיד החלת חוק, אולי זה עובר יותר חלק בגרון של מישהו, אבל לעצם העניין, האם אתה לא חושש שממש מהצד השני של הגדר של העיר אריאל, בעצם צהל לא יהיה לו חופש פעולה כדי לדאוג לביטחון של התושבים? קודם כל אני חושב שזאת הזדמנות. אני חושב שזאת הזדמנות אדירה לשני הצדדים. זאת הזדמנות אדירה עבורנו, וזה כולנו מבינים וכולנו יודעים. ואת שואלת אותי אם אני חושש או לא חושש? תראי, אם הפלסטינים בסופו של דבר ישנו את שיטה, את החינוך שלהם, ויחנכו לשלום, יפרקו את הטרור מנשק, לא יתמכו במחבלים שנמצאים וישלמו להם מזכורות, מחבלים שנמצאים בכלא, יכירו בירושלים בירת ישראל, יכירו במדינה שלנו כמדינת ישראל, אני חושב שאם כל הדברים האלה יתקיימו, אני לא חושש. אוקיי, אבל אני מבינה מבין השורות, אני לפחות לא חושבת שזה יקרה, אז בעצם אתה סומך על זה שבסופו של דבר זה לא יקרה והם לא יקבלו את כל מה שמגיע להם בתוך התוכנית הזאת? לא, קודם כל אני רוצה להזכיר שהתוכנית הזאת, גם לפלסטינים, יש סוכריות. הסוכריות הן מה שנקרא בצד הכלכלי. ואני מאמין שאם תהיה כלכלה טובה גם לפלסטינים, כמו שקורה כאן אצלנו בפארק התעשיות אריאל מערב, שבו עובדים גם יהודים וגם פלסטינאים זה לצד זה, עובדים רגילים, מנהלי עבודה, כן. מהנדסים, שמרוויחים כאן פי 4 או פי 5 מכל מקום אחר שהם היו עובדים בערים הפלסטיניות. כלכלית ברור שזה כדאי, אני מניחה שאם אנחנו נשאל אנשים ברחוב, כן? ערבים ביהודה ושומרון, הם יגידו, כן, לנו זה טוב, הם גם יעדיפו להיות אזרחי מדינת ישראל, אבל לא חשוב. השאלה היא, מה תעשה הרשות? ומהבחינה הזאת, כשהם מדברים כל הזמן על חלום לאומי, אז הם ימשיכו עם המלחמה הלאומית שלהם, ואז האם אנחנו לא נהיה במצב של נחיתות ביטחונית, כזאת שלא תאפשר לנו לשמור על האינטרסים שלנו, כי אנחנו סומכים על ההבטחות שלהם שהם לא ישלמו למחבלים, שהם יחנכו לא, את לא, הילדים לא. שוב. לא, זה לא שאנחנו מסתמכים, סליחה, זה לא שאנחנו מסתמכים על ההבטחות שלהם. אוקיי. מה שקורה זה שהם צריכים קודם כל לבצע. ולכן אני אומר, את יודעת, זאת, ולכן אני אמרתי בהתחלה, זאת הזדמנות לשני הצדדים. קודם כל, בואו נתחיל במה שנותנים לנו. את יודעת, אני תמיד אומר שאם היו שואלים חלק מחבריי במועצת ישע, אם בן גוריון היה שואל אותם אז, האם לקבל את תוכנית החלוקה? כן. התשובה שלהם הייתה,
אסון לאומי. אי אפשר לקבל את התוכנית הזו. ואז מה שהיה קורה זה שהיינו נשארים ללא מדינת ישראל. ולכן גם כאן אני אומר, בצורה מאוד ברורה, מה שראש הממשלה שלנו, בנימין נתניהו, הצליח להשיג יחד עם האמריקאים, התוכנית הזאת זו תוכנית שנותנת אופק מאוד גדול, גם לנו וגם לפלסטינים. אני אומר לנו דבר ראשון, כי קודם כל כשיחילו את החוק הישראלי על היהודים על היישובים היהודים ביהודה ושומרון, אנחנו נהיה משוחררים מהרבה מאוד כבלים, ואנחנו נוכל להתפתח ולצמוח. כן. רק ככה לידיעה קטנה. אנחנו בעיר אריאל היום 21,000 תושבים ועוד 6,000 סטודנטים שגרים פה, בנוסף ל-21, ואנחנו בנויים רק על רבע משטחנו, ויש לנו תוכניות לצמוח עם עוד 16,000 יחידות דיור, זאת אומרת אנחנו יכולים להגיע ל-100,000 תושבים. אם החוק לא יחול כאן, אנחנו לא נגיע לא לשם. טוב, לסיום, איך תשכנע את חבריך המתנגדים לתוכנית בתוך מועצת ישע, או ראשי רשויות אחרות בבן גוריוניזם? אני קודם כל לא חושב שאני צריך לשכנע אותם. אני מקווה שראש הממשלה שלנו יהיה נאבקים, מספיק חזק. כי הם נאבקים בתוכנית. לא, זה בסדר. לכל אחד מותר להיאבק. אבל מה שאני אומר, יש לנו ראש ממשלה שהוא מספיק חזק, שרואה את התמונה הכוללת, ואני מאמין שראש הממשלה, יד ביחד גם עם הצד האמריקאי, ויחד עם בני גנץ, יאשרו ויקדמו את התוכנית הזאת כמה שיותר מהר. אוקיי, אנחנו נעקוב, זה אמור להיות ממש בעוד חודש וקצת, באחד ביולי. תודה רבה לך שהיית איתנו, אלי שבירו, ראש עיריית אריאל. תודה רבה לך, תודה רבה למאזינים, ושיהיה לנו חג שבוע שמח. גם לך, חג שמח. עכשיו השאלה, מה קורה בעולם הערבי? יש את העניין הפלסטיני, אנחנו מיד נהיה כאן עם דנה בן שמעון, שלום לך. שלום, שרה. אבל לפני שנדבר איתך על העניין הפלסטיני, ככה חילקנו גם על מה קורה במדינות ערב. כלפי חוץ, שליטי ערב מזהירים כל הזמן של החלת החוק ביהודה ושומרון יהיו השלכות מאוד קשות. אלא שמאחורי הקלעים אולי הדברים קצת שונים. דניאל סיריוטי, ישראל היום, זה הכותרת שלך היום. מה בעצם קורה מאחורי הקלעים? אהלן, קודם כל ערב טוב. סבא, ערב טוב דנה. כן, יש באמת, יש מגעים ויש התרחשויות מאחורי הקלעים. נכון שיש את העמדה הפן-ערבית המסורתית של מדינות ערב, בעיקר מדינות ערב המתונות, ירדן, מצרים, סעודיה, המפרציות, איחוד האמירויות, על כך שבאמת מהלך שכזה של סיפוח והחלת החוק הישראלי בשטחים ביהודה ושומרון, ביישובים, בגושי היישובים ההתיישבות הגדולים ביהודה ושומרון, באמת עלול לגרום להשלכות מאוד מאוד קשות, אבל את אותן עזרות ראינו גם בעבר, שהיה הכרזה על ירושלים. אוקיי, אז אתה אומר, מתחת לפני השטח הדברים נראים אחרת, ואני מנסה להבין למה. כלומר, האם זה כי לא אכפת לנו ממה שקורה אצל הפלסטינים? האם זה אנחנו רוצים להשיג הישגים מול האמריקאים? או מה בעצם הסיפור? אתה נמצא ליד טווס או משהו, לא? אפשר לומר בעצם שכל התשובות נכונות. קודם כל צריך להבין שלכל מדינה ערבית יש את האינטרסים שלה, קודם כל. כרגע נמצא, יש בבית הלבן ממשל שהוא מאוד אוהד למדינות ערב, למדינות ערב המתונות, לירדן, למצרים, לסעודים, יש דלת פתוחה אצל טראמפ. דבר שני, צריך להבין שמדינות ערב, המדינות הללו לוקחות כנקודת הנחה שטראמפ עומד לזכות ככל הנראה בכהונה שנייה, בקדנציה נוספת. כן. למדינות הללו יש את האינטרס שלהם, ואחד האינטרסים שהראשונים במעלה, אפשר לומר, זה בלימת ההתפשטות או ההתבססות האיראנית, הניסיון האיראני בעצם לשלוח זרועות לכל מדינה אפשרית במזרח התיכון. והאנשים שם, המקורות שאני מדבר איתם, בהם דיפלומטים בכירים, גורמים מדיניים בכירים, גורמים ביטחוניים,
ארגונים בכירים באותם משטרים, התשובה שעולה בעצם מכל אחד היא בעצם, אנחנו קודם כל נדאג לאינטרסים שלנו, אנחנו לא נשכב על הגדר עבור הפלסטינים, לפלסטינים היה באמת הזדמנויות אין ספור, בעיקר בממשל הקודם, ממשל אובמה, שהיה ממשל מאוד אוהד עבור הפלסטינים, וגם אז הם התמידו בסרבנות שלהם, ובעצם הם לא השיגו שום דבר. Mm-hmm. כלומר, גם כאן יש בעצם איזושהי עמדה רשמית, מסורתית, נכון, אנחנו לא נאפשר החלה של החוק הישראלי, או סיפוח של שטחים פלסטינים, אבל מצד שני, גם ישראל, גם ארצות הברית, ובעיקר אותן מדינות ערביות, יעשו את הכל כדי להעביר את ההחלטה הזו במינימום נזקים, ואנחנו כבר רואים את השינוי בסמנטיקה, לא כן. עוד סיפוח, כן. אלא החלת החוק הישראלי, שזו עמדה קצת יותר מרוקחת, גם כלפי חוץ, כן. גם עמדה שתאפשר לערבים להעביר את זה ביותר קלות אצלם. וימים יגידו, אנחנו נראה לקראת יולי באמת, לאיזה כיוון זה הולך. אז זה מה שנקרא, מתחת לרדאר מדינות ערב מסכימות לריבונות. מתחת לרדאר, עוד לא באופן מובהק. תודה רבה לך, דניאל סיריוטי. תודה לכם וחג שמח. חג שמח, שוב שלום לך, דנה. שלום, שרה. טוב, אז אולי תתייחסי למה שאומר דניאל, איך את רואה את זה, ואחר כך נעבור באמת לאיך תופסים את זה. כן, אז קודם כל, באמת שפו לדניאל על הפרסום הבוקר בעיתון ישראל היום. אני גם מתרשמת שהתזה הזאת היא נכונה. אם מסתכלים על כל מה שקורה בשנים האחרונות, היחסים בין מדינות ערב לבין ישראל, מה שבסופו של דבר משחק היום בשלב הזה, זה יותר האינטרסים, הפן המטריאלי, ומדינות ערב, אם אנחנו מסתכלים על מדינות המפרץ, סעודיה ואיחוד האמירויות, גם ירדן דרך אגב יודעות שהדלת שלהם או הדרך להגיע לקופה או לדולרים האמריקנים עוברת בישראל, כנ"ל הדרך לאירופה עוברת בישראל. זאת תחנת הביניים, ויש איזו הערה באלף או התפקחות בקרב המשטרים הערביים לעניות דעתי, שזאת הדרך כדי בעצם להשיג את מה שהם רוצים להשיג. איך זה אבל יכול להתרגם בפועל למשהו שישראל יכולה לעבוד איתו? כלומר, אם הם מתחת לשולחן לא מתנגדים, בסדר, זה מסייע לישראל, או שבאיזשהו מקום יש ציפייה שהם על השולחן יגידו לצורך העניין, אנחנו לא תומכים באום או במוסדות בינלאומיים אחרים בהחלטות שהן פרו-פלסטיניות. אני חושבת שבשלב הזה ישראל מאוד מסתפקת ביחסים שקיימים כיום מתחת לרדאר, נקרא לזה כך. גם אם מאחורי הקלעים יש יחסים, שיתוף פעולה ביטחוני נגד האיום האיראני, ולא רק בעניין הזה, גם בתחומים נוספים, אני חושבת שישראל בשלב הזה תרצה לשמר את שיתוף הפעולה בהיבט הזה, שוב, לפי מה שאנחנו רואים גם בפרסום הזה וגם לפי שיחות שאני עושה עם לא מעט פלסטינים, ישראל תרצה לשמר את היחסים במסלול הזה, ולא תרצה להביך את סעודיה או את ירדן או את איחוד האמירויות. עם איזשהו חיבוק דוב שאחר כך באיזשהו משהו גלוי, הנה אנחנו מפרסמים באופן גלוי את היחסים שלנו עם ישראל. זה לא יקרה, לפחות לא בשלב הזה. האם אנחנו יכולים לראות את אותו סוג יחסים שאנחנו רואים, ואת אומרת כרגע זה טוב לישראל, גם בתוך הרשות הפלסטינית. כלומר, אנחנו רואים שאבו מאזן אומר, זה יבטל את כל ההסכמים, זה יביא לגל אלימות, אנחנו לא נשתף פעולה ביטחונית וכו'. יכול להיות שמתחת לפני השטח יש קולות שאומרים, רגע, רגע, אולי זאת עוד הזדמנות שהפעם, אחרי 70 שנות פספוס הזדמנויות, אנחנו כן ניקח אותה? אני חושבת שבהתייחס לדבר הזה שנקרא ביטול הסכמי אוסלו והתאום הביטחוני, מה שאבו מאזן עושה לדעת רבים, וזה לא על דעתי, זה הפלסטינים אומרים, גם בתוך פתח דרך אגב שרה, שאבו מאזן במידה רבה יורה עם אקדח ללא כדורים. בפעם המי יודע כמה הוא מאיים ושולף את האיום האוטומטי הזה לחלל האוויר, וזה יוצר הרבה מאוד חוסר אמון. תשמעי, כל מה שהפלסטינים עושים בשטחים, בין אם זה יציאה לחול דרך מעבר אלנבי, בין אם זה חתימה על דרכון של פלסטיני, הכל הרי דורש את ההסכמה של ישראל. גם מעבר ממחוז למחוז בתוך הגדה, זה דבר שהם לא יכולים לחיות בלעדיו. פריירית, הרי לפני שבועיים, אם אני לא טועה, ישראל העבירה הלוואה, שאני חושבת שהיא לעולם לא תוחזר, של
800 מיליון שקלים לרשות הפלסטינית. אנחנו אף פעם לא בעצם פוגעים בהם באופן כזה שזה יכאב מבחינת ההתנהלות האזרחית. אז אולי הוא יכול להיים. נכון, אבל ישראל עושה את זה לא מאהבת אבו מאזן, אלא מכיוון שהיא דואגת לאינטרסים העצמיים שלה. לישראל חשוב בראש ובראשונה לדאוג ליציבות הביטחונית ביהודה ושומרון, ואין אלמנטים אחרים סביב העברת הסיוע הזה. לא חשוב למה, אבל לכן אני אומרת, בסופו של דבר, אבו מאזן יכול באמת לאיים בניתוק הקשרים, כי הוא יודע שבסוף אנחנו כן ניתן את חלקנו, והוא יכול ללכת אחורה. אוקיי, אבל מה זה באמת איום, מה זה באמת האיום הזה? מה המשמעות שלו בפרקטיקה, בפועל? הרי הוא יכול לאיים שהוא מבטל את הסכמי אוסלו. מה זה אומר? מה זה אומר לגבי עשרות אלפי פועלים פלסטינים? מה, הם לא יעברו לעבוד בישראל? מה זה אומר לגבי כל שאר הדברים? זאת אומרת שמעבר להסכמים הרשמיים, המשפטיים, יש גם את הפרקטיקה, את מה שקרה בפועל ב-20 השנים האחרונות, והפרקטיקה הזאת התקבעה. יש מציאות שכבר אי אפשר לשנות אותה. גם אפרופו ביטול הסכמי אוסלו, זה הרי לא יכול באמת לקרות. ואת שאלת שאלה שאני רוצה דווקא להתייחס אליה, שרה, איך זה בא לידי ביטוי או מה התגובות ברחוב הפלסטיני, ובכלל גם בקרב ופתח? כי בסוף זה משנה, זה מה שמשנה. כלומר, הצרות של המנהיגים, אם אין מאחוריהם את השטח, אז הן נשארות חסרות תוכן. נכון, אני אתן לך כדוגמה למשל את השגת הכוחות הפלסטינים של המנגנונים, מכל מיני נקודות בידוק ומעברים בינינו לבין ישראל. את יודעת מה היו התגובות ברשתות הפלסטיניות? אמרו שם אנשים פשוטים, לאו דווקא אמרו שם, אז עכשיו ישראל תיכנס, אוקיי, הגיע הזמן, אנחנו לא רוצים יותר את השלטון של אבו מאזן, ישראל תיכנס, החיים שלנו יהיו הרבה יותר טובים. זה מנגד, זו מגמה אחת. מגמה שנייה, באים אנשי פתח ובעצם אומרים, אבו מאזן נותן פה מתנה לישראל. עצם זה שהוא לא רק מטריע ומאיים, הוא גם מפסיק את התאום הביטחוני, בעצם הוא נותן לישראל לנגוס בהשפעה שלה, ובשליטה שלנו ביהודה ושומרון, ואני שומעת הרבה מאוד קולות בכיוון הזה שאומרים, אבו מאזן היה צריך לפעול אחרת. ולמה הם מתכוונים? האם, כן. הם מתכוונים גם למאבק עממי, בין אם חמוש או לא חמוש, שגם הרחוב הפלסטיני ייכנס לספקטרום הזה. אז זה בדיוק מה שרציתי לשאול. זה גם מביא לאיזשהו חיזוק מהצד הקיצוני של חמאס? תראי, אל מול אבו מאזן? קודם כל, או שבסוף זה השתייכות שבטית, ככה שזה אז לא. אז עוד לפני חמאס, אני רוצה לקחת אותך דווקא לפתח, חמושים של פתח, התנזים של פתח, המיליציות החמושות של פתח. גם בתוך המנגנונים יש הרי מיליציות של פתח. הם למעשה מחזיקים בעמדות אחרות, והם רוצים לראות את השטח מבעבע יותר. הם מצפים למחאה עממית רחבה, ולכי תדעי, את יודעת, זה מתחיל ממשהו עממי וגם יכול להפוך להיות חמוש בסופו של דבר. אז יש לחץ מהכיוון הזה, ואבו מאזן, כשהוא אומר שהתאום הביטחוני מקודש ושום דבר לא יכול לפגוע בו, בסופו של דבר הוא אמנם עומד בראש הפירמידה, אבל לא הוא זה שמחליט. יש מאחוריו גם ציבור שלם, ולא נשכח את אותם עשרות אלפי פקידים של פתח וחמושים מיליציות של התנזים של פתח בכל הערים בגדה. כן, אבל כמו שאת אומרת, וגם אני ככה, אני לא דוברת ערבית, אני לא יכולה להיכנס לרשתות ולהבין לבד, אבל מהמפגשים שלי יש רצון לשקט כלכלי, שיאפשר לאנשים לחיות. ואותם אלה שהם חמושים ושהם נהנים מהמנגנונים וכולי, זו קבוצה קטנה, היא אמנם יותר חזקה. אבל גם השקט הכלכלי לא בדיוק קיים עכשיו, אפרופו כל השלכות הקורונה. משהו שם מתחיל מעט להתערער, וזה כן מתייחס למה שאת ציינת קודם, שרה, לגבי הסיוע שישראל מעבירה לרשות הפלסטינית. זה יכול במידה מסוימת להשתיק את כל אותם קולות שקוראים להסלמה של השטח. דנה בן שמעון, היה מרתק. תודה רבה שהיית איתנו. אנחנו להפסקה קצרה, מיד אחר כך עם ראש מועצת עומר פינית בדש, כבר חוזרים. על מה שקורה בנגב מבחינת המשילות והריבונות אנחנו מדברים לא פעם, כל פעם זה בעניין אחר. לפני כמה ימים דיברנו על התופעה באמת מכאיבה, כאשר גמלים מסתובבים חופשי על הכבישים, ובסופו של דבר גומרים לתאונות דרכים קטלניות. והבריונות הזאת מגיעה גם ליחסים אישיים, ואיתנו ראש מועצת עומר פיני בדש, שלום. שלום ברכה.
הערת לבדואי שהוא חנה בחניה... אתה שומע אותי? עכשיו. הערת לבדואי שהיה בתוך ה... נעלמתם. לא, אוקיי. נו, ננסה לסדר את זה. האם אתה שומע אותנו עכשיו? אני שומע אתכם עכשיו. יופי, מה? בוא תספר מה קרה. לא הולך, כשאת מתחילה לדבר את נעלמת. אז תגידו לו באוזנייה שיספר מה קרה, ואני לא אדבר. אולי. בעצם אני אתמול הגעתי לבניין המועצה, ראיתי מישהו עולה על המדרכה, חונה על המדרכה באדום לבן, ויוצא מהאוטו, משאיר אותו מונע. ביקשתי ממנו לפנות את המדרכה ולחנות ממול. הוא נתן כללה, הרביץ כללה, יעשה את תנועה עם היד והלך. זרקתי את השוטר לתת דוח, ובאתי לצלם את הרכב, הוא חזר ראות עם צלם את הרכב, הוא התחיל לקלל אותי, אז צילמתי גם אותו. באותו רגע שצילמתי אותו, הוא התקרב אליי, ירק לי בפרצוף, וניסה לחטוף לי את הפלאפון, ונכנס, נוצר עימות בינינו, תוך כדי עימות השתחררתי ממנו, הוא נכנס לתוך האוטו, הייתי בטוח שהוא מסתלק, אבל הוא יצא חזרה, היה לי חשש שהוציא איזה כלי או סכין משהו מהאוטו, בסופו של דבר עוד פעם ירק, עוד פעם נכנסו לאימות, עוד פעם נכנס לאוטו, אני ניסיתי לחסום אותו שלא יברח, הוא פתח את הדלת של האוטו ונסע במהירות והעיף אותי עם הדלת, דקה אחרי זה הגיעה הניידת, בתוך 20 דקות כבר היה עצור. זה... אתה שומע אותי עכשיו? אני שומע אותך. יופי, אז אני ציינתי שהוא בדואי, אתה חושב שזה רלוונטי שציינתי את זה או שזה לא משנה? לא, זו תופעה יומיומית אצלנו במרכז, רוב הסביבה מגיעים לדואר אצלנו לקבל קצבאות, והתופעה היא שעולים על המדרכות ועל ההתנועה ועל הגינון ועל כל מה שאפשר, וזו ההתנהגות שרגילים שהחוקים הם אפילו לא המלצה, ומתנהגים בכוחניות, ורוב האנשים מפחדים להעיר להם, ורוב האנשים מפחדים להתעמת איתם, לי יש כבר עבר גדול בעניין, ואני לא עושה חשבון לאף אחד, ואני לא מבטר גם לאף אחד. מאיפה אתה מבין שזה בא, ההתנהלות הזאת, שמגיע, גם אם הוא לא מכיר אותך, והוא לא יודע שאתה ראש המועצה, מגיע אדם ומאיר לו על החנייה, והוא עושה את כל הדברים האלה, שבסופו של דבר גם... זה לא הפעם הראשונה, יש אירועים כאלה שלנו כל הזמן, כמעט כל יום, שתופעה של חניות לא חוקיות, מעבר לכך, שכל תקופת הקורונה שהייתה ממש סכנה והיו חייבים ללכת עם מסכות ושמירת מרחק ומדידת חום בכניסות לדואר, בימים של קצבאות הם מגיעים פה מאות אנשים, לא שומרים על שום מרחק, לא שומרים על הכללים, חוסמים את הסופר, אנשים פחדו להגיע למרכז ונאלצתי בלית ברירה לסגור את הסופר, את הדואר, ממש עם שרשרות לנעול את הדואר, וכל המחאות של הדואר וכל מיני גופים אחרים, לא לעשות את זה, אני כראש מלח, יש לי מחויבות לבריאות התושבים שלי, ולכן אני נוהג כפי שאני נוהג, ולוקח החלטות, ואין לי שום בעיה לקחת החלטות כאלה, כמו לסגור את השערים של היישוב, במשך כמעט חודש בתקופת הקורונה, ולאפשר רק כניסה אחת מבוקרת. תגיד, אתה חושב שהבעיה היא מה? היא בחינוך, היא באכיפה, היא בשפיטה, אני זוכרת ששרפו לך פעם מטוס, נכון? מאז תפסו את הפורעים? אפשר להוסיף מטוס, שלוש מכוניות ועוד כמה דברים ברקע. תראי, זה לא רק עניין של חינוך, יש פה זילות של החוק. בוא נאמר שבתי המשפט בדרום, פשוט האנישה היא מגוחכת לחלוטין. אני כבר כמה פעמים אמרתי שיש לי תחושה שהשופטים פשוט מפחדים. היום אומר לי מפקד תחנה, כי אני ביקשתי שהבחור יעבור בדיקת קורונה בגלל היריקות שהוא ירק עליי, שוחרר בבוקר בערבות ללא בדיקות קורונה ולא זה, ואז הוא אומר לי, מה אתה מתלונן על זה? יש לי פה עצור שהרביץ לשוטר, ירק עליו, והרביץ לשוטר, איים עליו, עיקה אותו, את השוטר, וגם בית המשפט שחרר אותו. ואם אנחנו, אם המשטרה תופסת ג'יפ, עם M16 בג'יפ, תופסים אותו עם הג'יפ עם ה-M16, והוא טוען, חבר'ה, זה לא שלי, זה כל השבט משתמשים בדיפ, אני לא יודע מי, והם שחררים אותו הביתה, אז אין אנישה, אין, פשוט אין הרתעה, אין אנישה. אתמול דיבר איתי השר לביטחון הפנים, אמיר אוחנה, אמרתי לו, תשמע, צריך לשבת פה ולעשות חקיקה
של השופטים לא יהיה שיקול דעת בעונש מינימלי. ברח רכב מהמשטרה, נכנס לעומר בטעות, נכנס לרחוב ללא מוצא, תפסו אותם עם נשקים גנובים בפנים, והשלושת החבר'ה האלה הלכו למעצר בית בלילה. כשעוצרים ראש עיר לחקירה, יושב שבוע במעצר. איפה הפרופורציות פה? תסבירו לי. אתה רואה סיכוי לאיזשהו שינוי? אני מדברת גם כמובן על אנישה שתהיה הרבה הרבה יותר אפקטיבית, אבל גם אולי לאיזשהו שינוי ביחסים או באפשרות בכלל לנהל חיים נורמליים בנגב. תראו, גם המנהיגים מנסים לשנות את המצב, ראשי הרשויות והמנהיגים, הבעיה שאין שליטה על האנשים, אנשים, אין מישהו שיכול, אצלי במועצה יש החלטה, כולם מבצעים, שם זה לא קורה, ואם אנחנו רואים את כל, אני ביום שישי מתקשר למשטרה, אומר לו, חבר'ה, יש תרגיל גדודי בתל שבע, אחרי שעתיים אני אומר להם, יש תרגיל חטיבתי בתל שבע, אני מדבר מהעיריות ומה שקורה מסביב, ואם תופסים בן אדם שעורה ממג תוך כדי נסיעה בג'יפ, והשופט משחרר אותו למעצר בית, כי זה לא סכנה לציבור, אז אין אנישה, אין אנישה, אין הרתעה, והחבר'ה מרגישים שהפשע משתלם. אם שופט אומר לי, אני הגיע אליי לדיון אחד שנתפס 40 פעם, גונב רכב, לא ישב יום אחד בכלא. נתתי לו 4 שנים עוד ננזפתי על חומרת העבירה, באמת, איפה אנחנו נמצאים? כל היום מתעסקים, סיגריות, קפה, לא יודע מה פה, עיתונים, משקיעים מיליונים, מאות מיליונים בדברים שהם חשובים, אבל ביטחון הבריאות, התושבים, הוא יותר חשוב מכל דבר. כשבן אדם הולך לישון בלילה, והוא רוצה לקום בבוקר לראות את האוטו בחנייה, ושאף אחד לא ביקר אצלו בלילה. כן. ופה צריך להשקיע את המשאבים, וזה אני מקווה שהשר החדש ילך גם בכיוון הזה. פיני בדש, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, וחג שמח. ואנחנו, חג שמח, ואנחנו כאן בערוץ 20 נמשיך ונעקוב אחר הנושא הזה. תודה שוב, חג שמח. תודה, חג שמח. ושלום לרפי פרשטיין, איש תקשורת, חרדי, רדיו קול ברמה. שלום. מה שלומך? מצוין, תודה. יופי, טוב לראות אותך. אנחנו לקראת שבועות וראינו תמונות שלפני שאני נדבר, אני רוצה שגם הצופים שלנו יראו, כי זה באמת מדהים איך בחסידות גור מתכוננים לפגוש את פני הרבי בשבועות לנוכח הקורונה. אפשר לראות את זה? עוד רגע, עוד לא, עוד לא. טוב, אז אתה תסביר לנו בעצם. אנחנו רואים שבכל הארץ חוזרים לשגרה פחות או יותר, היום פתחו את הבריכות והמסעדות וכו' וכו'. בחסידות גור מחזיקים כמו במלחמה, חיילים. נקדים ונאמר שהציבור החרדי ספג מכה מאוד מאוד קשה במגפת הקורונה. זה התחיל בכך ש... רבים ממנהיגי הציבור החרדי התעוררו מאוד מאוד מאוחר, ולכן ראינו את המראות של מאות ואלפי חולים מריכוזים חרדים, לא מכיוון שהחרדים לא הקפידו על הכללים, אלא כי פשוט הם לא היו מודעים לסכנות, ההסברה הייתה לא טובה בשלב הראשון, ולכן, מכיוון שהתעוררו מאוד מאוד מאוחר, המנהיגים של הציבור החרדי היום מחמירים הרבה יותר משאר הציבור. פוסט-טראומה. ממש ככה, אנחנו רואים שבעוד שברוב המקומות כבר חוזרים לשגרה, אני חושב שבשכונות החרדיות הולכים עם מסכות יותר מכל מקום אחר, בריכוזים החרדים מקפידים על ההנחיות הרבה יותר מכל מקום אחר, מכיוון שאף אחד לא רוצה לחזור על המראות שראינו מאחרי פורים ועד אחרי פסח. האדמור מגור... הוא מקפיד עוד יותר אפילו. מקפיד על הכללים הרבה יותר מכולם, וצריך לומר שהוא היה הראשון כבר בערב פורים, עוד לפני שהתחיל כל הבלגן, בערב חג הפורים הודיע האדמור שהשנה... לא התקיים עטיש, עריכת השולחן של חג הפורים בחסידות גור, זה צריך לומר, זה עשרות אלפי אנשים שמגיעים כל שנה לראות את האדמור, והיה אלם גדול, הוא היה הראשון שעשה את זה כל התקופה האחרונה, הוא לא יצא מפתח ביתו ולא קיבל קהל, הוא היה האדמור שהכי הרבה הקפיד על הכללים. זה מעניין אגב, בסוגריים אני אומרת שדווקא ליצמן תקפו אותו שהוא לא מקפיד על הכללים, הוא איש גור. האדמור מגור, כן, ממש, האדמור מגור היה ממש מן המחמירים, ומכיוון שכן התחילו לחזור לשגרה, בימים האחרונים החסידים עולים לאדמור כדי לאחל חג שמח, זה נהוג בעולם החסידות, כל פעם בערב חג... יש לזה שם, נכון? שעוברים... כן, כל פעם בערב חג מגיעים לאחל לאדמור חג שמח, בגור קוראים לזה הדורך גיין,
ביידיש. זאת אומרת, לעבור אצל האדמו"ר, לאחל חג שמח. הדורך גיין, מה מילולית המשמעות? לעבור אצל. המשמעות המילולית היא לעבור אצל האדמו"ר, לאחל חג שמח. ובעצם שכולם עוברים ומסתובבים כזה, נכון? נכון. לידו. עכשיו, זה ממש, כל אחד, איזושהי קידה קלה לאדמו"ר, זה כל אחד מול האדמו"ר עומד, לדעתי, שנייה וחצי, אם לא פחות, והם בעצם חילקו לשכבות של גילאים, זאת אומרת, ביום ראשון היה מגיל, ילדים לא הגיעו, מגיל בר מצווה עד גיל 25, ביום שני מגיל 25 עד גיל 50, וצריך לומר שכל שכבת גיל שכזאת זה אלפי אלפי אנשים. אז הנה, נראה את זה שוב, ראינו את זה קודם, בעצם יצרו מין מבוכים כאלה. נכון, והאדמו"ר ישב מאחורי מחיצה, כדי שלא יקרה מצב. הנה, תסתכלו, אתם רואים, פשוט ארגנו, ועם כולל תצלומים מלמעלה, ושומעים אותם ככה קדימה להזדרז, כולם הולכים. כל אחד היה מול האדמו"ר ממש זמן מאוד מאוד קצר. ואם אנחנו גם מדברים על חסידויות אחרות, כל מנהיגי עולם התורה והחסידות, לקראת חג השבועות נזרים תוך הקפדה יתרה על הכללים. ראינו בחסידות צאנז שהאדמו"ר הודיע שלמרות שכבר מותר לפתוח את בתי הכנסיות, התפילות ועריכת השולחנות התקיימו במרחב הפתוח, ברחובות של קריית צאנז בנתניה. ראינו בחסידות ויז'ניץ, האדמו"ר הורה לכל החסידים, חג השבועות כולם מגיעים לאדמו"ר, נשארים ערים כל הלילה, יש טי שיכול להימשך עד 4 לפנות בוקר, השנה אמר האדמו"ר, כולם, כל אחד נשאר בבית שלו, לא מגיעים לבני ברק, ורק החסידים שגרים בעיר הזאת השתתפו, והייתה איזושהי הגרלה, לא כל אחד יזכה להיכנס, רק יחידי סגולה יזכו לקחת חלק בזה, ועוד שלל פתרונות יצירתיים בכל החסידויות, כדי שלא עכשיו תכניס אותנו רגע לעולם של החסיד הפרטי. מה זה בשבילו המפגש עם הרבה, אפילו אם זה לשנייה, רק לראות אותו? הנה, אני יכול להגיד לך על עצמי. אני אתמול בלילה נכנסתי למורי ורבי, האדמו"ר מקרצ'ינב שמתגורר ברחובות, לאחל לו חג שמח. לא ידעתי שאתה כן, כן, ונכון, וזה רגע מאוד מאוד מרגש. אני יכול לומר לך שאתה יודע, אתה יכול להיות חרדי ברמה כזאת וחרדי ברמה אחרת. הרגע של המפגש עם האדמו"ר הוא רגע שגם אני באופן אישי חיכיתי לו מאוד הרבה זמן. זו התרגשות רבה. אתה יכול לחשוב במשך שבוע על השתי דקות שתהיה מול האדמו"ר, מה תגיד לו ואיזה ברכה תבקש ממנו. ואני חושב שהרגעים האלה הם רגעים מאוד מאוד חשובים לכל מי שמשייך את עצמו לעולם החסידות בפרט. אז אתה אפילו חשבת מה תגיד לו. בוודאי. לפי מה שאני מכירה, נגיד זהו, בגור, זה אפילו לא לדבר. חסידות גור זה עשרות אלפי אנשים, לא כל הקהילות הם בגודל הזה, יש קהילות כן. מתאפשר. כן לדבר עם האדמו"ר, יש חסידות גור שהוא לא יכול לדבר עם כל אחד, כי זה בחיים לא ייגמר אם הוא יעשה את זה. וזה רגעים שמתכוננים. רגעים נשגבים שמתכוננים אליהם, יש חסידים שיותר מחמירים, אפילו הולכים למקווה לפני זה. כמה? תן לי עוד משפט. וואו, לתאר את זה במילה, זו חוויה רוחנית שכל חסיד מחכה לה בקוצר רוח, מוסרים לאדמו"ר פתקה עם שמות, האדמו"ר מתפלל. האדמו"ר יכול לומר, זה מקובל הרבה בעולם החסידות, האדמו"ר יכול לומר משהו שהוא לא בהכרח התשובה שאתה רצית לקבל. להגיד משהו, תבדוק, לא יודע מה, את המזוזות בבית שלך. ויכול להיות מצב שהחסיד במשך 3 חודשים אחר כך יחשוב, למה האדמו"ר אמר לי את זה, ומה אני צריך לשנות, ומה אני צריך לתקן. זה מעמד שלא רק זה, גם הטיש בשולחן שבת, כל שבת האדמו"ר עורך טיש, התפילות במחיצת האדמו"ר, צריך לומר שלקחו, בתקופת הקורונה, לקחו לחסידים את כל החיים שלהם. רוב החיים שלהם הם סביב האדמו"ר, סביב החסידות, סביב הקהילה, וברגע אחד כולם נשלפו הביתה. כלומר, דווקא הריטואל נקרא לזה, הדתי, אני אקרא לזה במילים חילוניות, שהוא לא קשור לקהילה ולרבי וכולי, האדם הבודד אל מול הקדוש ברוך הוא פתאום איבד את האחיזה שלו. הדבר המרכזי במגבלות של הקורונה זה הריחוק החברתי. והחסידות זה בדיוק ההפך, רוב החיים של החסיד הממוצע זה הקירוב, זה הטיש עם האדמו"ר, זה לעמוד בצפיפות 500 איש, כל אחד דבוק לשני ככה במאמץ לראות לחצי שנייה, שהאדמו"ר יסתכל עליך לחצי שנייה, וברגע אחד לקחו לחסיד את הכל. ולכן הדברים האלה כל כך דרמטיים במגזר החרדי. רפי פרשטיין, איש חסידות קרצ'נב, תודה רבה שהיית איתנו, ושיהיה חג שמח. תודה. ואנחנו להפסקה קצרה, מיד אחר כך נדבר גם על החזרה לשגרה בעולם הלא דתי, וגם קצת נשמע על הבעל שם טוב, שיום פטירתו זה בשבועות, השנה זה 260 שנים בדיוק, מספר עגול לפטירתו של הבעל שם טוב, נדבר על דוד המלך, עוד דברים שקשורים קצת בענייני רוח, כבר חוזרים. כיף שחזרתם אלינו, תראו מפה, הרב שמואל מורנה, שלום. שלום לך, שרה. ברוך הבא. ברוכים, אני נמצאים. שמחה לראות אותך כאן. שמחה להיות איתכם. טוב, אנחנו אחרי
עוד שנייה, אחרי ספירה של 50 יום לקראת שבועות, עברנו רגעים, עשינו את זה עם הקורונה, זה היה באמת ספירה... מדהימה. מעניינת השנה. ספירה שקטה ואינטימית, בוא נגיד ככה, לא היינו... כן. מכונסים כולנו ביחד, כן. בזום כן. אז, גם זום לטובה, כן? גם זום לטובה, זה נחמד. טוב, בוא נדבר על כמה עניינים הקשורים לשבועות. קודם כל, ברחבי הארץ יש מלא זום לטובה של תיקוני ליל שבועות. מאיפה הגיע המנהג הזה? המנהג הוא בעצם הארי עצמו, או יותר אולי גורי הארי. זה אפילו התחיל אולי לפני. גורי הארי, רק נגיד, זה נשמע למי שמוזר. כן, גורי הארי זה בעצם תלמידי הארי הקדוש. הקדוש. שבעצם יוצרים איזשהו תיקון ללילה הזה. אנחנו הרי יודעים שבלילה הזה לא קיבלנו פיזית את התורה, אפילו לא את לוחות הברית, אלא ראינו, ויותר נכון, ראינו את הקולות. כלומר, החוויה הזאת של יחזו את האלוקים, ויוכלו וישתו, חוויה שאנחנו לא מכירים, שכל עם ישראל מתנבאים, היא חוויה של יותר בעצם מלמעלה למטה. אנחנו כולנו, זאת אומרת, זה לא ערב לימוד שאני... בעצמי ככה יוצר חידושים, אלא זה ההתוועדות, כלומר, החיבור הזה שבורא עולם מדבר איתנו. כשהוא מדבר, אנחנו קצת שותקים. אז לפי המקובלים, התיקון הוא כזה שאנחנו קוראים את כל התנ"ך כולו, שלושה פסוקים ראשונים בכל פרשה. וואו. וממש את כל הספרים. זה בעצם הרעיון של התיקון. הרעיון זה לקבל. זה הפוך מהתיקונים שמתבצעים נכון, היום. נכון, נכון. אבל רגע, רק נגיד שנייה, שאומרים חג מתן תורה, נכון. אז כולם ישר מדמיינים את התורה ניתנת, ובעצם התורה ניתנה ביום כיפור. בדיוק. זה דבר שלא כולם זוכרים. נכון. שלא כולכם זכרתם? ולדעתי זה הדבר המיוחד שאנחנו צריכים כן לזכור, שהיראה, הטהרה, הנבואה, הקשר הבלתי אמצעי הזה, זה לא הספר, זה אפילו לא הלוחות, זה פשוט, עם ישראל זוכה לנבואה, כלומר, ההתקשרות הבלתי אמצעית עם האין סוף, עם הסופים האלה, הבני אדם. זו חוויה מיסטית בעצם. ממש ככה. אז התיקון אמור לשחזר לנו, להביא לנו זעיר אנפין מאותה חוויה מיסטית. בדיוק, בדיוק. ולכן אתה מתבטא לפסוקים, אתה קורא מה כתוב. כאילו, אז זה לא אני. יש לך כל כך הרבה ימים בשנה שתוכל בעצם לפענח ולפרש ולהעמיק וללמוד את התורה, אבל יש זמן שהוא מדבר איתך, אתה לא מדבר יחד איתו, כמו בזום. אתה שכה מדבר איתך, אתה לא מדבר יחד איתו, כי אתה לא יכול לדבר יחד איתו. אז נפשי יצא בדברו. כשהוא דיבר, איפה אנחנו היינו? כתוב בשתי דיברות הראשונות, נפשי יצא בדברו, אנחנו פרחה נשמתנו. דיבור ראשון, אחרי זה דיבור שני, והיינו בעצם באיזשהו ריסטארט, כלומר, בעצם שיתחול חדש של נשמות, שבעצם מתחברות לבורא, חוזרות לעולם הזה, ואין ספק שהייעוד זה להגיע... אחרי זה להוריד את זה למטה, כלומר, לארציות. כן. למשכן, שזה היה בעצם, קבל את זה בפיזי, אחרי יום הכיפורים, ואז התחיל לבנות את המשכן. אז הפרחה נשמתנו הזה, ישר אני חושבת, איך הבעל שם טוב ידע ללכת לעולמו שתפרח נשמתו בדיוק בשבועות, כנראה שהנשמה שלו זה היה בדיוק אותו, זה היה היום שלה, כלומר, והשנה זה 260 שנה, מספר עגול לפטירתו של הבעל שם טוב. זה לא רק מספר עגול, זה 10 פעמים שם השם. וואו. שם השם זה 26, 260. יפה. הבעל שם. זה הבעל שם טוב שהביא בדיוק את לעולם, שעד היום בעצם אנחנו חווים את זה, את התורה שלו החסידית שמחלחלת לכל שכבות האוכלוסייה, לא רק... למי שמתלבש כחסיד, את הרעיון הזה של החיבור, גם המיסטי, בעצם החיבור של הנשמה עם הנשגב, ולאו דווקא את הלימוד הזה שאנחנו, של בית המדרש. יש סיפור שבדיוק, אני חושב שבכל אופן כל פעם, כשאני קורא אותו, אני מתרגש, על שורש נשמת הבעל שם טוב. אז מסופר שהיה יהודי שחי בצפת לפני כ-449 שנה, שנת שלג, והיהודי הזה ידע רק להתפלל. ויום אחד הוא מקבל דפיקות אחרי תיקון חצות בלילה, ואליהו הנביא נכנס ואומר, נשלחתי משמיים, נבחרת, כדי שאני אגלה לך סודות נעלמים בצוד ביאת המשיח, רק בתנאי שתספר לי מה עשית ביום הבר מצווה שלך. אז הוא אומר לו, אני לא... כאילו, עשיתי את זה לכבוד השם יתברך, אני לא יודע אם אני יכול לספר לך את זה.
אז בלשם טוב לא אומר, אבל זה התנאי שאני יכולה לגלות לך סודות הנעלמים. הוא אומר, אם זה התנאי, אז אני מוכן לוותר על הגילוי אליהו ועל הגילוי של הסודות הנעלמים ועל שנת ביאת המשיח. טוב, אליהו נעלם, מגיע ויש רעש בשמיים. הוא אומר לו, מה קרה שם? אז הוא אומר, היהודי לא מבין, אני לא בן אדם, אבל הוא תמים. וקורה שם שמחזירים את, את אליהו הנביא ואומרים לו, תחזור ותגלה לו את הסודות. והפכו את היהודי הפשוט הזה להיות יהודי ענק. אבל כשהוא חוזר לעולם העליון, אומרים לו, הדין שלך, כיוון שלא רצית לגלות, זה בפעם הבאה אתה יורד ומגלה את מה? את סוד היהודי הפשוט. וזה נשמת הבעל שם טוב בפעם הבאה. סוד היהודי הפשוט. כלומר, לגלות שקודם כל אנחנו מחוברים באיזשהו מקום מאוד מאוד, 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 מאוד טבעי, מאוד פנימי, אשר בחר בנו מכל העמים, ורק אחרי זה נתנו את תורתו. ואני חושב שזה הדבר המיוחד בבעל שם טוב, שידע בעצם לגלות שבכל יהודי יש משהו ענק, קודם כל תתחברו, וזה מה שקרה בעצם במעמד הר סיני. ואיכן שעם ישראל כאיש אחד ולב אחד, יכולת שלנו להתחבר כולנו, זה לא דרך זה שאנחנו בעצם דומים אחד לשני, או משתווים ובינים אחד לשני, אלא שאנחנו יודעים שיש משהו, מחנה משותף עמוק, פנימי, גם כשיהודי זה נראה לך מאוד פשוט, זה רק להתפלל, אולי זה נשמעת הבעל שם טוב של הדור הבא. מה לדעתך בבעל שם טוב מדבר כל כך לדור שלנו? הוא דיבר כבר, בעצם הוא יצר תנועה מדהימה בסדרי הגודל שלה ובהשפעה שלה על היהדות כולה. אבל יש איזושהי תחושה שזה פרץ אפילו את, את מי שמגדיר את עצמו חסיד בדור שלנו. למה, מה אתה חושב שקרה? אני חושב שבעל שם טוב בעצם התורתו היא התורה שמקרינה לכיוון ארץ ישראל, של דוד המלך. כלומר, לקרקר ולפזז ולרקוד ולשמוח מסביב התורה, מסביב, כלומר, החוויה הזאת, שהיא כמובן נובעת ממשהו עמוק, מאוד פנימי, זה הקבלה, אבל בגילוי שלה, החסידות היא בעצם האינטרפרטציה, כלומר, היישום שלה, קבלה, לאיך אנחנו מתחברים אחד לשני. זאת אומרת, לא רק ללמוד את ההשתלשלות העולמות, איך הדברים קורים, אלא איך זה קורה אצלי, קורה אצלנו. ואני חושב שהנקודה החווייתית היא בעצם זאת שמחברת בדור הזה במיוחד אותנו לתורת הבעל שם טוב. כלומר, החוויה, התחושה האישית. להוריד את התורה בעצם ממש לתוך המציאות. אז פעם זה היה יותר יהודי הרוקד, עם הרבי או הצדיק. פה זה בעצם לחזור לארץ ישראל, זה לחבר את כולנו. דרך הידיעה שיש בנו משהו משותף, שהוא מאוד מאוד בסיסי, זה הנשמה. זה הנשמה, ולכל אחד יש את זה. ואתה צריך, אתה לא יכול... אתה לא צריך ידע מוקדם, אתה לא צריך להיות חכם גדול, אתה לא צריך להיות תלמיד חכם אתה יכול, זה עדיף. זה עדיף להיות תלמיד חכם. זה עדיף לדעת איך לקרוא את הגמרא, אבל זה לא התנאי כניסה שלך, זה לא השער שלך לקשר עם הקדוש ברוך הוא. נכון, ושתיים, ברגע שאתה תדע שזה לא התנאה שלך לקשר שלך עם הקדוש ברוך הוא, אז אתה תוכל בעצם לאט לאט לעלות, לקבל את התורה נכון. כן. לא לקבל את התורה שהיא מנותקת מבני אדם, או מהקשר שלך לבני אדם, או מהערכה. זה לא חוויה אינטלקטואלית, זה חוויה של לחיות את האותיות, את הפירושים, זה היה בעל שם טוב. וואי, תודה רבה על זה. אנחנו נצטרך, אני רוצה שנקדיש ונשאיר ביחד את ניגון הבעל שם טוב. אבל אנחנו נשמור את זה לסוף התוכנית. עם זה אנחנו ניפרד מהצופים שלנו, ואנחנו קצת קצת נחזור עכשיו לחיים עצמם, והלל ביטון רוזן שלנו איתנו, שלום שלום, איפה אנחנו תופסים אותך? שלום שרה, שלום, צהריים טובים. אנחנו נמצאים כאן באריאל, בסניף, באחת המסעדות כאן בקניון באריאל. איתי נמצא גם תום שלום. תום, בוא, ספר לנו קצת על המסעדה שאנחנו נמצאים בה. אהלן, שלום. אז אנחנו נמצאים במסעדת ג'פן ג'פן באריאל, מסעדה שפתחנו לפני משהו כמו שנתיים כאן בעיר, מסעדה אסיאתית, רצינו להביא חוויה חדשה לעיר, להתחבר לאנשים, ללקוחות, לתושבים בעיר, ואנחנו מרגישים ממש נהדר כאן בעיר. הבנתי שיש משהו ככה מיוחד, איזושהי אוכלוסייה שאתם תורמים לה מעל ומעבר ביום-יום שלכם, לא קשור למשבר הקורונה. אתה רוצה לספר לנו על זה? אנחנו ככה משתדלים להתחבר לקהילה, לחיילים, לצבא הגנה לישראל, שאנחנו מאוד אוהבים ומעריכים ומוקירים. אז משתדלים ככה לפנק אותם ולדאוג להם מה שאפשר, ובאהבה רבה נמשיך ונמשיך לעשות. אז אני אספר, לא סתם אני נלחמתי שתום ייכנס כאן לשידור, כי הבן אדם הזה ברוב צניעותו לא מספר לכם שמדי שבוע הוא והשותפים שלו למסעדה מחלקים אוכל לחיילים היקרים שלנו, ללוחמים שלנו, שנמצאים כאן מסביב ושומרים על עם וארץ ישראל.
כל שבוע הם עושים את זה, ולא רק לחיילים, לעוד אוכלוסיות, ואנחנו קצת ככה מביכים אותו, ואנחנו ננצל את ההזדמנות הזאת ונגיד שאלה הם האנשים, אלה הם עם ישראל היפה, מלח הארץ, שעוזרים לכוחות צהל, לכוחות הביטחון, ונותנים באמת מהכיס האישי שלהם, גם כשזה קשה, גם במשבר הקורונה, אלה הם האנשים. וכל מי שיכול, אנחנו טיפה נחוק מהנהלים, ונזמין אתכם להגיע לסניף ג'פן, ג'פן ואריאל, כדי להחזיר לו ולשותפים שלו על המצוות וכל הדברים הטובים שהם עושים לחיילי ישראל שלנו היקרים. תום שלום, תודה רבה לך. תודה רבה לכם, כל הישועות, ברכה והצלחה לכולם, תודה. חג שמח. שמח, תודה רבה. עד כאן שרה מאריאל, ונאחל גם לך. אני כל כך שמחה שהתעקשת, כל כך זכינו, תודה רבה. חג שמח, חג שמח. טוב, הנה, זה עם ישראל, זה בדיוק על זה דיברנו. מרגש מאוד. האחדות ובעצם הערכה לאלה שמוסרים את נפשם על עם ישראל. בהחלט. אז אנחנו נסיים עם ניגון הבעל שם טוב. צריך להגיד, ניגון הבעל שם טוב מיוחס לבעל שם טוב, אבל לא בדיוק ברור אם הוא זה שהלחין, אבל זה אחד מהניגונים היותר מוקדמים שאנחנו יודעים שיש עליהם עדויות בחסידות. בסדר, זה שילוב מזרח ומערב גם לא מובן, אני לא ביקשתי פיוט עכשיו מאג'יר טוניס וכו'. ברירה, צריך לחבר בין אג'יר טוניס ומרוקו. ומרוקו, לבעל שם, תבראינו את הציון שלו. הרב שמואל מורנו, תודה רבה, שיהיה חג שמח. תודה. ושבת שלום. תודה רבה. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו, אנחנו מאחלים לכם מכאן חג שמח, שבת שלום. נשוב וניפגש ביום ראשון בשעה 17:00. להתראות.